היה סיפור. חלב הלך לבקר את חברו הטוב, סוקולית. ואז הם ביחד הלכו לבקר את מים חמים. שיחקו פורטנייט, ברול סטארס, ואז התחבקו. מה שהם לא ידעו זה שחלב עומד להחליק, וכל החלב נשפך לתוך הפה של השוקולית. ואז גם המים החמים נפלו על הפרצוף, והכוס נשברה, וכל המים החמים עפו לפה של השוקולית. ואז פתאום משהו קרה. איזה כוס נפלה, הצליחה לצאת, אבל הסתובבה באמצע, ואז יצא שוקולית.